שלום, אני ינץ לוי ואני נמצא עכשיו באולפני אייקאסט, זה המקום שבו מקליטים ספרים מוקלטים להאזנה, ואני מחזיק בידי את הספר המורה דרורה לא מפלצת. ולמה? כי אני רוצה להזמין אתכם להשתתף בתחרות מלהיבה. בואו תהיו הקריינים של הספר. מה אתם צריכים לעשות? להקליט את עצמכם בווידאו, מכירים קטע מתוך הספר, מההתחלה, מהאמצע והסוף, ומוזמנים להשתתף בתחרות הזאת, גם מבוגרים וגם ילדים כולם. תעלו את הוידאו שצילמתם לאינסטגרם או לפייסבוק ותשתתפו בתחרות. הזוכה או הזוכה בתחרות יוזמנו לאולפני אייקאסט להקליט את הפרק הראשון של הספר בהקלטה מקצועית, והפרק הזה יועלה לאתר אייקאסט להאזנה של כולם. ואתם מוזמנים להשתתף. רגע, אני רק... הלו, המורה דרורה, כן, שלום, מה שלום? לא צריך לצעוק, ברור שאת יכולה להשתתף בתחרות, מה זאת אומרת? כולם יכולים להשתתף. אני לא יכול להבטיח לך להיות מקום ראשון, זה תחרות פתוחה, אני אראה איך תקריא.